מה? אה, כן, כפיים! כפיים! אוקיי, קודם כל אני חייב לתקן טעות. לפרויקט קוראים 30, ללא הידיעה, פרויקט 30, זה שמו של התקליט. תכף נבין, למה קוראים לזה ככה? מי מאחורי השם המאתגר הזה? אבל קודם כל נשמע, בעצם נשמע את ההסבר לשם של הפרויקט. 30 ב-30 יוצא ביחד, תכפילו, תחלקו בזה, וכפיים! יואו! 30! איזה יופי, זה אשד, אשד של סאונד. מה, אני מפריע לך, אתה מחליף גיטרות. אוקיי, אוקיי, וואי, נתנו לי. נתנו לי להחזיק גיטרה, והנה, ואני עם המיקרופון באמצע. כן, בוא, תוך כדי, בקורדינט, בוא קודם כל, לפני שנבין למה זה פרויקט ולא להקה, ולמה זה 30 ולא משהו אחר, קודם כל תציג לנו את הנפשות הפועלות. אז קודם כל זה באמת פרויקט של סגית צורף. סגית צורף, כפיים! אלעד כהן. זאת אומרת, להקה של בסיס ומתופף, שזה יוצא דופן, לא? נכון, נכון, זה מין פרויקט כזה באמת, שהם התחילו אותו לפני כמה שנים טובות, וכולנו באנו ככה אליהם הביתה, ובאווירה מאוד ביתית ורגועה ונעימה, עבדנו על הפרויקט הזה לאורך הזמן. כן. ובסוף פתאום זה יצא. ויש לנו פה גם צח על הקלידים. כמובן, אסף עמדורסקי. אסף עמדורסקי במלני פרס. עם נעלי הפלסטר. תנו, אני רוצה פה, אני רוצה על הנעליים. זה בצבע הפלסטר, נכון? כמו פלסטרים, כן? אוקיי, רוזה. מה זאת אומרת רוזה?
מין משהו בין בז' לברדרד, לא? בין בז' לברדרד זה יצא רוזה? בסדר, בסדר, מה אני מבין? ויאלי סובול, כמובן, ויש מישהו שלא הצגנו? מה? אוקיי, אז... ושוב, ומלני פרס, נעלה פלאז, זה... הם רגילים להילוכים חוזרים מהאנשים האלה, הם לא קולטים בפעם ראשונה, אז הם עושים את זה. שוב, מה נשמע עכשיו? נעשית לרוץ מהר. לרוץ מהר, שזה השיר שרץ, כן? שרץ מהר. זה שיר שכמעט נתנו לגמלאים, היה על זה מסע ומתן, אבל סוף לא יצא. הם לקחו את לרוץ, ויתרו על המהר. כן. אוקיי, אז כפיים ללרוץ מהר, פרויקט 30, let's go! רוצו לקלפיות והשפיעו, עבוד כבר. זה מלא אגואים, ככה עושים פרויקט ולוקחים כאלה אגואים? איך זה עובד? נראה לי כשעושים מוזיקה אין אגו. באמת? איך ששמים את הכלי, נותנים וואן, גמר האגו. למה אנחנו לא עושים מוזיקה, אבי? למה אנחנו לא עושים מוזיקה? אוקיי, אתה מביא גיטרה, אתה מביא זה. איך הולך? זה רץ מהר? איך הולך התקליט בינתיים? כן, אחלה. אחלה. אחלה, מצוין, אז רוצו מהר לחנויות התקליטים, תרצו לי לזרוק ככה, סחטן על הסולו, סחטן על הסולו, סחטן על הסולו, פה גיטריסט מבוזבז.
אבל טוב, הוא גם קלידן וזה, וגם אתה הולך לשיר לנו גם תכף. או, אך, איזה כיף לנו, איזה כיף, תן לנו רק, אני רק יודע לאנסמבל שלי, להקה שלי, תודה למלר ולנדב ולזוהר ולארבל ולרמי וסגי, ויעל ומאיה רונן, ניב קופמן, יונתן, ובכלל לכל העושים במלאכה כאן, שהיא היום הייתה הרבה מעבר לעבודה על שידור ספורט, תודה לכם, כל אנשי הצוות, שוב ושוב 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 ושוב, עבד אני לכם, תודה ל-JCS, תודה לערוץ 10, תודה לכם הצופים בבית, ולפרויקט 30! לילה טוב, אנחנו נהיה פה גם מחר, א' עמדורסקי, קבלו אותו. I'm not afraid.